צוידה במערכות תקיפה וגילוי משוכללות. מערכות אלה יותקנו גם בספינות סער 5 הנבנות בעבור חיל הים בארצות הברית. מחיפה, כתבנו עמוס קרמלי. ספינת הטילים חץ היא הגדולה, המהירה והמחומשת ביותר מכל ספינות הטילים של חיל הים. זוהי ספינה מדגם נירית, סער 4.5 מושבח, והיא למעשה ספינת מעבר מספינות הסער המקובלות כיום לספינות סער 5 הנבנות מכספי הסיוע האמריקני בארצות הברית. המסדר יעבור לנוח. עמוד! הפלטפורמה של ספינה זו, ספינת החץ, נבנתה ביוזמת מספנות ישראל בחיפה עוד בסוף שנות ה-70, בהמשך לסדרת ספינות הטילים שבנתה אז המספנה בשביל חיל הים ולייצוא. החיל הים סירב אז לרכוש את הספינה, והיא הוחסנה במשך 10 שנים במחסני המספנה. לקראת חימושו המחודש של חיל הים, הוחלט להוציא את הפלטפורמה, להרכיב עליה חלק גדול מהמערכות המיועדות לסער 5, כדי לאפשר למערכות אלה הרצה מבצעית לקראת קבלת הספינות החדשות מארצות הברית. מדובר בין השאר במערכות לגילוי טילים, בטילים נגד טילים מסוג ברק, ובמערכות אלקטרוניות חדישות ומתוחכמות בכמות הרבה יותר גדולה מהמערכות הפועלות בסטילים הקיימים. אלה בנוסף לטילי גבריאל משופרים ולטילי הרפון. אחי חץ תצויד בהתאם לכך במערכות אשר החיל שקד על פיתוחן בתעשייה הישראלית, כגון מקם לגילוי טילים, מערכת טילים נגד טילים, מערכות טילים ולוחמה אלקטרונית, אשר שילובם הכולל בספינה. It is the greatest air assault in the history of war.